This is Dror Moshe Kasuto. Thanks for watching. Very, very good. Baruch Hashem, we are holding ourselves in this holy night of the eighth candle of Hanukkah, the time of establishing, celebrating, renewing the altar in Beit HaMikdash, the holy temple. Third temple is not built from stones, it's built from spiritual stones. Those are the holy souls of Israel, complete 12 tribes, lost souls that disappeared in the darkness of exile, and we are now illuminating the darkness. That's our intention, to illuminate the complete darkness and to bring those souls back to the light. לשם יחוד קודש ברוך הוא שכינתה בתחילו רוחים ורוחים ותחילו ליחדש עם י' כ' וו' כ' ביחודה שלם בשם כל ישראל. הנה אנחנו באים לקיים מצוות הדלקת נרות חנוכה כמו שתקנו לנו רבותינו זיכרונם לברכה עם כל המצוות הכלולות בה. לתקן את שורשה במקום עליון, לעשות נחת רוח ליצרנו ולעשות רצון בוראנו. ויעלה לפניו יתברך כאילו כיוונו בכל הכוונות הראויות לכוון ממצווה זו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה נסים רבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו אנו מדליקים. על הניסים ועל הנפלאות ועל הנחמות ועל התשועות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה, על ידי כל הנפח הקדושים וכל שמונת ימי החנוכה, הנרות הללו קודשים, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראות ועל נפלאותיך ועל ישועותיך. מצאו ישועתי וחנה אל לשבחתי כל בית תפילתי ושם תודה נזבח ושם תודה נזבח לתחית מטבח מצרם נבח אז אדמור בשיר מזמור חנוכה נפשי מאדון כוחי קילה חייבר ובקושי בשיעבוד מלכות תגלה בשיעבוד מלכות תגלה ובידו הגדולה הוציא את הסגולה חיל פרעה וכל זרעו יעזו כאבן במצולד אוויר קודשו הביא אני וגם שם לא שקטתי ונבקש ואיננו כי זרים עבדתי, כי זרים עבדתי,
ואין על מסכתי כמעט שעברתי קץ בבל זרובבל לקץ שיבים נושעתי כרות קומת בראש ביקש אגגי בן המדתה וניתה לו לפח ולמוקש וגבתו נשבתה וגבתו נשבתה ראש ימיני ניסית ואויב שמו מחית רוב בנה וקניינה עליי צטלית יבנים נקבצו עליי עזי בימי חשמנים ופרצו חמות מדי ותימו כל השמנים ותימו כל השמנים ומינותר קנקנים נסמס לשושנים בנבינה ימי שמונה כפו שירו בנני חשוף זרוע קודשך וקרב קץ הישוע נקום נקמה דם עבדיך מאומה הרשעה מאומה הרשעה כי ירחה לנו הישוע בן קץ לי מהרד חי אדמון בצל צלמון הקט לנו רואים שיבה ענה בכוח גדולת ימינך אתה תרצו רק אמרת עמך סגבנו תארנו נורא סגבנו תארנו נורא נגיבור דור שייחודך כאב הבת שומרם ברכם תרם רחמי צדקתך תעמיד גומלם חסים קדוש רוב טובך נהל עדתך יחיד גאה לעמך פני זוכרי קדושתך זוכרי קדושתך שבתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות ברוך השם כבוד מלכותו לעולם ועד מזמור שיר חנוכת הבית חנוכת הבית חנוכת הבית ודוד ארומיך אדוני ידינית אני כידינית אני ולשמחת אויבלי ולשמחת אויבלי ולשמחת אויבלי ולשמחת אויבלי אדוני אלוהי שיבתי אליך שיבתי אליך שיבתי אליך ותרפאני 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 אדוני אלי תאמין שאול נפשי מין שאול נפשי חית אני מיור דיבור זמול אדוני חסידיו חסידיו והודו לזכר קודשו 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 כי רגע ואפו חיים מרצונו חיים מרצונו בערב ימין בכי ולבוקרינה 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 ואני אמרתי בשלבי בשלבי בעל אמון לעולם אדוני ברצונך עמדת להרי אז עמדת להרי אז הסתרת פניך הייתי נבהל אליך אדוני אקרא אקרא ואל אדוני אתחנן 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 מבצע בדמי ברידתי אל שחת ברידתי אל שחת הילדך אפר יגיד עמיתך שמה אדוני וכונני וכונני אדוני היה עוזר היי עוזר לי היי עוזר לי היי עוזר לי היי עוזר לי הפכת מספדי למחולי למחולי פיתחת עסקי ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה ותעזרני שמחה למען יזמרך כבוד ולא ידום כבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם עודקה לעולם עודקה לעולם עודקה לעולם עודקה. Thank you.
Chazak Baruch, may Hashem bless us all together as one, with no end to the blessings, with no end to the salvations, that we will all see the complete redemption in our days with healthy eyes, with a wishing soul, and with a happy heart, and that we won't lack a thing, and that all of our prayers, all the prayers of the good people around the world will be answered immediately without no exceptions. Amen. Can you hear us? Amen. We hope you enjoyed this video very much. Please now remember to subscribe and like this video and share it with your friends to help spread faith in the world. For more, please visit emunah.com. May your light shine always, and your requests should be answered with the greatest blessings. Amen.